מפגש קרוב עם ענק אוכל אדם. מכשפה שהופכת אנשים לחזירים. מלך אבוד ששב לתפוס את כס מלכותו. כל אחד מהם הוא סיפור מעולה בפני עצמו, אבל כל אחד הוא רק פרק אחד באודיסאה, פואמה בת 12,000 שורות שמשתרעת על פני שנים של היסטוריה, מיתולוגיה ואגדות של יוון העתיקה. איך אפשר להבין טקסט כזה מסיבי שמספר על עולם כה רחוק? העובדה שאנחנו בכלל יכולים לקרוא את האודיסאה היא די מדהימה, מאחר שהיא נכתבה לפני שהאלפבית היווני נוצר במאה השמינית לפני הספירה. האודיסאה נוצרה למען האזנה ולא לקריאה, ובוצעה בעל פה על ידי משוררים שנקראו רפסודים. לפי המסורת, הסופר היה איש עיוור בשם הומרוס, אבל אף אחד לא יודע בוודאות אם הוא היה אמיתי או רק אגדה. האזכורים הראשונים שלו היו מאות שנים אחרי התקופה הזו. ונראה שהפואמות שמיוחסות לו שונו ואורגנו מחדש פעמים רבות על ידי סופרים רבים, עד שלבסוף נכתבו בצורתם הנוכחית. למעשה, המילה רפסוד משמעה לחבר יחדיו, כאשר המשוררים האלו שילבו סיפורים, בדיחות, מיתוסים ושירים קיימים לנרטיב יחיד. כדי לדקלם אפוסים מסיביים, רפסודים משתמשים במשקל קבוע, יחד עם שיטות שעוזרות לזכור דברים, כמו חזרה על פסקאות או קטעים שהם שיננו. אלה כללו תיאורים של נופים ורשימות של דמויות, ועזרו לרפסודים לשמור על המקום שלהם בסיפור, בדיוק כמו שהפזמון או הגשר של שיר עוזרים לנו לזכור את הבתים הבאים. מכיוון שרוב הסיפורים היו מוכרים לקהל, לעתים קרובות הקריאו את קטעי הפואמה בסדר שונה. בשלב כלשהו נקבע סדר קבוע, והסיפור סופר באותו הסדר שבו אנחנו קוראים היום. אבל מאחר שהעולם השתנה מעט במהלך אלפי השנים האחרונות, זה עוזר לקבל קצת רקע לפני שמתחילים לקרוא. האודיסאה עצמה היא המשך לאפוס המפורסם השני של הומרוס, האיליאדה, המספר את סיפור מלחמת טרויה. אם יש נושא אחד שמאחד את שתי הפואמות, הוא זה. אף פעם אל תעוררו את זעם האלים. הפנתיאון היווני הוא שילוב מסוכן של כוח אלוהי וחוסר ביטחון אנושי, שנתון לקנאה וטינה ברמות אדירות. ובעיות רבות שעמדו בפני בני האדם בפואמות נגרמו בגלל היוהרה שלהם, או גאווה מופרזת באמונה שהם נעלים על האלים. התשוקה לרצות את האלים הייתה כה גדולה, שהיוונים העתיקים הזמינו את כל הזרים לבתיהם בנדיבות, מהפחד שהזרים הם אולי אלים במסווה. המנהג העתיק הזה של אירוח נקרא זניה. המארחים סיפקו לאורחיהם תחושת ביטחון, אוכל ונוחות, והאורחים התייחסו אליהם בתמורה באדיבות ונתנו להם מתנות, אם היו להם כאלו. לזניה היה תפקיד משמעותי באודיסאה, שבה אודיסאוס במסעותיו הוא האורח התמידי, בעוד בחסרונו, אשתו הנבונה פנלופה משחקת את המארחת התמידית. האודיסאה מספרת על כל שנות מסעו של אודיסאוס, אבל הנרטיב מתחיל אין מידיאס רייס, כלומר באמצע הדברים. 10 שנים לאחר מלחמת טרויה, אנחנו מוצאים את הגיבור שלנו לחוד על אי, עדיין רחוק מביתו באית'קה ומהמשפחה שהוא לא ראה 20 שנה. מכיוון שהוא הכעיס את אל הים פוסיידון בכך שעיוור את בנות ציקלופ, המסע של אודיסאוס הביתה היה מלא תאונות ותקלות. בזמן שהצרות התחילו בביתו והאלים דנו בגורלו, אודיסאוס מתחיל לספר למארחיו על שנותיו החסרות. אחד הדברים הכי מרתקים בנוגע לאודיסאה הוא הפער בין מעט הידע שיש לנו על תקופת הזמן שלו ושפע הפרטים שהטקסט עצמו מכיל. היסטוריונים, בלשנים וארכיאולוגים בילו מאות שנים בחיפוש אחר חורבות טרויה ובזיהוי האיים שבהם אודיסאוס ביקר. ממש כמו הגיבור שלו, האפוס בין 24 ספרים עבר מסע ארוך משלו, דרך מאות שנים של מיתוסים והיסטוריה, כדי לספר לנו היום את סיפורו יוצא הדופן. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.